ברוכים הבאים למלון הסוויטות ישרוטל רויאל גארדן, גן עדן טרופי באילת. מחפשים מלון שיש בו הכל? הגעתם למלון הנכון. רויאל גארדן הוא מלון הסוויטות הטוב באילת. מלון חדש ומפואר שנותן לכם את כל הסיבות להישאר בו עד שתיסעו בחזרה הביתה. ממוקם במתחם בתי המלון בחוף הצפוני של אילת. יש בו הכל. הבולבר, סדרת חנויות פריזאית יפהפייה, מקורה וממוזגת עם תמהיל מופלא של חנויות מעצבים במחירים ללא מע"מ. קפה בולבר, פסנתרן מנעים את זמנכם בשעה שאתם שותים קפה ונוגסים בקריך טרי. הבולנג'רי, בית מאפה המכין באהבה שלל מאפים מדהימים אל מול עיניהם המשתאות של אורחי המלון. בישרוטל רויאל גארדן חדר אוכל חדש המגיש שילוב מנצח של מטעמים. מלון ישרוטל רויאל גארדן הוא מלון הסוויטות המוביל של רשת ישרוטל. כל כולו סוויטות מרווחות ואיכותיות אידיאליות לאירוח זוגי או משפחתי של 4 עד 8 אנשים. כדי להשלים את הפינוק, ספא אספרי מציע מגוון טיפולים ייחודיים שמטרתם להפיג לחצים ולחבר בין הגוף והנפש. לב ליבו של ישרוטל רויאל גארדן הוא פארק מים מרהיב יחיד במינו בארץ. עשרות דונמים של בריכות ולגונות טרופיות מוקפות בצמחייה אבותה, גן עדן קסום לקטנים ולגדולים. בריכה המעוצבת כחוף ים אקזוטי, בריכת זרמים, בריכת התרגות שקטה, בריכת ילדים, נחל הזורם בין מפלים, צוקים ומגלשות, ואפילו בריכה אקולוגית עם דגים מרהיבים. מלון ישרוטל רויאל גארדן, עולם שלם של נופש, פינוקים, קניות והמון מים. ישרוטל, מלון לכל חלום.